היי כאן אליעזר משחקי הכיף, והיום נעשה מסע בחלל עם אתגר בחלל. במשחק הזה אנחנו נטייל בחלל ונראה אסטרואידים, נאסוף אותם אלינו, ומי שיאסוף את האסטרואידים הכי שווים ינצח. משחק מתאים ל-2 עד 5 שחקנים, מגיל 8 ומעלה, חצי שעה עד 45 דקות. המשחק הוא פיתוח ישראלי, וכבר הרבה אנשים ביקשו לקבל את העותק מהמשחק הזה. אז גם אתם יכולים, כל מה שצריכים לעשות זה לעשות 100 לייקים בסרטון הזה כאן למטה, לכתוב תגובה, כמובן להיות מנוי בערוץ שלי, ועוד חודש מהיום אם נגיע ליעד אני אחלק אחד כזה במתנה. כמה שאתם יכולים למצוא את זה בחנות שלנו של משחקי הכיף. עכשיו בואו נראה איך משחקים אתגר בחלל. מה זה היה? עבר פה אסטרואיד מעל הראש שלי. אתגר החלל, מטרת המשחק לאסוף כמה שיותר אסטרואידים שמקנים לנו נקודות, מי שיהיה לו הכי הרבה נקודות ינצח. הכנת המשחק, קחו את כל ערמת הקלפים, חלקו אותם לשני ערימות. יש כאן את הקלפים הירוקים האלה עם המד הירוק, מהירות, אוקיי, יש מהירות 2 עד 6, ויש את קלפי התקלה, הם נראים אותו דבר בדיוק. עכשיו נתעסק באסטרואידים, אתם יכולים לראות שיש תמונה של אסטרואיד ויש כאלה ריקים. את כל הריקים נשים בצד. יהיה לכם קל למצוא את זה, אסטרואיד ריק שווה 0 נקודות. לעומת האחרים, שכן יש להם נקודות אחרות. אתם רואים 2, 15, זה מגיע עד 50 נקודות, כדי שתוכלו להשיג הרבה נקודות במשחק. את כל שטר האסטרואידים אנחנו נהפוך אותם בצד של הציור, כדי שלא נדע מה הנקודות. נערבב אותם ונסדר אותם לפי הסדר. יש אסטרואידים מספר 1, 2, 3, 4 עד 5, 5 מכל סוג. אז נערבב את זה טוב טוב כדי שלא נוכל לדעת איזה מספר נקודות יש כאן. ניקח עכשיו את שני העיגולים הגדולים, יש כאן נקודת התחלה של כדור הארץ ונקודת סיום של תחנת החלל, ונשים אותה בשני מקומות שונים של השולחן. עכשיו נסדר את כל האסטרואידים לפי הסדר 5-1, 5-2, 5-3, 5-4, 5-5, שיהיה מעין דרך מכדור הארץ לנקודת החלל. כל שחקן בוחר צבע ושם אותו בכדור הארץ בנקודת ההתחלה. לכל שחקן עכשיו נחלק קלפים. שלושה קלפים של מהירות 2, שני קלפים של מהירות 3, שני קלפים של מהירות 4, שני קלפים של מהירות 5 וקלף אחד של מהירות 6, ובנוסף נוסיף שלושה קלפים של תקלה. כל שחקן עכשיו לוקח את ערימת הקלפים שלו, מערבב אותה טוב טוב ושם אותו לידו, זה ערימת המשחק שלו האישית. נערבב כמובן את שאר הקלפים, אין מה לערבב את קלפי התקלה, ונשים את עריכי האפס במקום שכל אחד יכול להגיע. מהלך המשחק? המשחק מתנהל במשך שלושה סבבים. בכל סבב אנחנו נעשה מספר פעולות, ובהתחלה אנחנו נתחיל בנקודת ההתחלה, כמו שאתם רואים שאנחנו עכשיו, ואנחנו בעצם נעשה את המסלול של האסטרואידים, ונוכל לאסוף אותם בדרך. אז איך זה מתנהל? יש את מהלך התור. לפני שהתור מתחיל, אנחנו ניקח חמישה קלפים, ונשים אותם פתוחים. אלה קלפים שנוכל לקבל מי שיצליח לסיים את המסלול בשלום. מהלך התור, כל שחקן בתורו מבצע את השלבים הבאים. שליפת קלף, אוקיי, אנחנו נשים את הקלף פתוח לידינו, אני מיד אדגים את הכל. התקדמות השחקן לפי הקלף שנשלף, ובחירה כמובן אם הוא רוצה לקחת את האסטרואיד שנמצא מתחתיו, ובמקום זה אנחנו נשים אסטרואיד ריק. אז אנחנו עכשיו ממש נראה איך עושים את כל הדבר הזה. אוקיי, מתחילים עכשיו את הסיבוב הראשון, אתם יכולים לראות שכל האסטרואידים במקום. ואנחנו נפתח את הקלף הראשון ויצא לנו מהירות 2. אוקיי, מהירות 2, השחקן הכחול הולך 1, 2, ואני נמצא כאן עכשיו על האסטרואיד, ואני יכול להחליט אם אני רוצה לקחת אותו, או אני לא רוצה לקחת אותו. אני סיימתי את תורי, התור עובר לשחקן הבא, והוא פותח את הערימה שלו, יוצא לו מהירות 5. את הקלפים המשומשים אנחנו כמובן נשים אצלנו, לידינו, אנחנו לא נערבב אותם עם שחקנים אחרים, כי אלה קלפים שנשחק איתם עד סוף המשחק. ברגע שאני בא ללכת, אני לא סופר את האסטרואיד שנמצא שחקן אחר, אז אני פשוט קופץ מעליו.
1, 2, 3, 4, 5. או, נחמד, כבר הגעתי לאסטרואידים ברמה 2. זה אומר שרמת הנקודות עולה. כל שאני אתקדם, כמות הנקודות תעלה וכדאי לנו להגיע לשם. אוקיי? כל העניין במשחק הזה שנקודת הסיום, תחנת החלל, אפשר להיכנס רק בן אדם אחד. כל השאר או שיפסלו, פשוט ייצאו מהמשחק, או שיצטרכו לחזור חזרה לכדור הארץ, שזה פחות טוב, זה אומר להתחיל את המסלול ולחזור. אוקיי? בכל תור אנחנו יכולים או ללכת קדימה או אחורה, בחירה לגמרי שלנו. אוקיי, האדום החליט שעדיין הוא לא רוצה לקחת אסטרואיד. ועכשיו תור הכחול, שוב, אני משחק שני שחקנים, כמובן שאתם יכולים לשחק יותר. יצא לנו מהירות 3. 1, 2, 3, התקדמנו. לא לוקח עדיין אסטרואיד. האדום יצא לו מהירות 4, מעולה. 1, 2, 3, 4. אבל כמובן שמשחקים יותר שחקנים, אנחנו יותר מדלגים על אנשים, ואנחנו יכולים להגיע יותר רחוק. אז זה יותר נחמד, אבל הם גונבים לנו את האסטרואידים הטובים. אוקיי, האדום החליט שהוא כן רוצה לקחת את האסטרואיד הזה, הוא לוקח אליו, הוא לא מראה לאף אחד, יש, קיבלתי 5 נקודות. והוא לוקח אותו אליו, והוא שם את האפס במקום שהוא היה, ושם פה, אוקיי, זה עדיין לא שלו, הוא צריך להגיע למקום מבטחים ולסיים את המשחק בצורה מסוימת. התור חוזר לשחקן הכחול, ויוצא לו, אוי, תקלה. עכשיו, את התקלה אנחנו שמים בנפרד, מהקלפים הרגילים, בסדר? בשלב תקלה אנחנו פשוט נלך צעד אחד. עדיין יש לי את האפשרות, אם אני רוצה לקחת אסטרואיד, אני אחכה עם זה עדיין. קצת מתחיל להיות יותר מסובך, כי ברגע שיהיה לי 3 תקלות, אני אצטרך לנסות להגיע לאחד התחנות ולהציל את עצמי. אם לא, אני פשוט פסול ואני מחזיר את כל האסטרואידים שלקחתי בדרך. האדום עם 2. מצוין. אבל שימו לב, קרה שני דברים ברגע שהוא לקח את האסטרואיד. קודם כל, הוא קיבל קלף תקלה, והוא מערבב עכשיו את הערימת הקלפים שהוא עדיין לא השתמש, וחזרה עם התקלה הנוספת. דבר נוסף שקרה, זה שכל פעם שעכשיו הוא יקבל איזשהו קלף מהירות, כמו שהוא קיבל עכשיו 2, אז בגלל שיש לו כבר אסטרואיד 1, אנחנו מחסירים את מספר האסטרואידים שעלינו, כאילו אנחנו יותר כבדים, במקום הולכת 2, הוא ילך 1. אם היה לו 2 אסטרואידים, הוא היה הולך 0. כי 2 פחות 2 זה 0. ואם אנחנו מגיעים למצב של מינוס, אנחנו פשוט לא זזים, לא הולכים אחורה. התור של הכחול שוב. אוי, תקלה נוספת. יש לנו עכשיו ללכת צעד 1. במקרה הזה, אני קצת חושש. אז אני אתחיל ללכת לכיוון חזרה כדור הארץ, ואפילו אני אקח לי אסטרואיד אחד, או שתי נקודות, אוקיי, ואני אשים פה את האפס, כי אם יקרה מקרה שאנחנו נקבל תקלה נוספת, אני פשוט אצא מהמשחק. לא נעים. והאדום, וואו, יצא לו מהירות 6, וואו, הולך לו ממש טוב, 1, 2, 3, 4, 5, נכון? הוא הולך רק 5, כי הוא לא רוצה, כי יש לו כבר אסטרואיד אחד, וכמובן שהוא רוצה לקחת את ה-4 הזה, וואו, 15 נקודות, מעולה, ואני שם במקום זה אחד כזה, ומחזיר את האדום למקום שלו. תור הכחול, מהירות 4, אוקיי? אבל יש לנו אסטרואיד 1 ביד, אז הוא הולך רק 1, 2, 3. יש סיכוי שנצליח להנצל פה. תקלה ראשונה לאדום, והוא הולך צעד 1. תור הכחול, הוא לא מעוניין לקחת משהו. 1, 2, והכחול במקום מבטחים אל כדור הארץ. כרגע הכחול נמצא מחוץ למשחק, לסיבוב הזה, עד שנתחיל את הסיבוב הבא. יש לנו כאן עדיין את העניין של האדום. אוקיי, האדום פותח קלף, יוצא לו מהירות 3. עכשיו יש לו 2 אסטרואידים, אז 3 פחות 2 הוא הולך בסך הכל צעד 1. כן, אנחנו מתקדמים ממש ממש לאט עם האסטרואידים, מכבידים עלינו. האדום ממשיך לשחק, מהירות 2, זה אומר שהוא לא זז בכלל, ויוצא לו עוד תקלה, איי איי איי, שני תקלות כבר, זה לא נעים בכלל, אוי, אבל יצא לו מהירות 6, מצוין, 1, 2, 3, 4, ואוי, יצא לנו תקלה שלישית לאדום. הוא מנסה את מזלו להגיע לזה מקום טוב, ולא כל כך הולך לו.
אוקיי, אנחנו מחזירים פשוט את שני האסטרואידים האלה למקום שלהם. אוקיי, 4 לפה, 2 לפה, ואת שני האפסים הולכים לכאן. המשחק הזה בעצם הוא pressure luck. אנחנו מחליטים כמה אנחנו מוכנים ללכת קדימה. אתם יכולים לראות, השחקן הכחול, הוא היה מאוד זהיר. ברגע שהוא קיבל תקלות, הוא כבר התחיל לחזור אחורה. אוקיי, הוא לא רצה לקחת סיכונים. האדום קצת יותר לקח סיכונים והתקדם ממש קדימה. גם יצאו לו קלפים מצוינים. זה ממש מתאר אותי ואת הילדות שלי שאנחנו משחקים בזה. אוקיי, אז המשחק, התור, הסיבוב הזה הסתיים. האדום חוזר לכאן בלי כלום. הכחול, כרגע מצב הנקודות שלו, יש לו שתי נקודות. ברגע שהוא חזר לכדור הארץ, הוא יכול לבחור מכאן פר האסטרואידים שהוא קיבל, שזה אחד, ועוד אחד בגלל שהוא חזר לכדור הארץ. במידה ומישהו הגיע לתחנת החלל, הוא יבוחר שניים ועוד שניים, שזה מעולה. אז הנה, יש לי כאן לבחור את קלף 5, מהירות 5, שזה מעולה לי, ואת מהירות 3. מצוין. ועכשיו אנחנו לוקחים את כל הקלפים שלנו, מערבבים. שימו לב שהמשחק בסיבוב הבא כבר יהיה יותר קשה, כי יש לי יותר תקלות. כל פעם שאני לוקח אסטרואיד, אני לוקח גם תקלה, וזה הופך את החבילה שלי להיות פחות טובה מבחינת התקלות, אבל גם שיפרתי אותה עם כל מיני מהירויות טובות שהצלחתי להשיג בגלל שהצלחתי את המסע הזה, לעומת האדום שהיה לו תקלה. אנחנו עכשיו מתחילים סיבוב שני, המצב בדיוק אותו דבר, רק הפעם יהיה לכם מקומות כאלה שיהיה להם אפס. אין מה להרים אפס, אז אנחנו יהיה לנו, מכל סיבוב יהיה לנו פחות אסטרואידים לקחת. בסיבוב הזה באמת היה די בשמזל, אבל במשחקים שאני שיחקתי, בסיבוב השלישי כבר די היה ריק המסלול, וזה משהו שמאוד הגיוני שיהיה, כי בסוף המשחק אנחנו סופרים את מספר האסטרואידים, ולמי שיש הכי הרבה נקודות, מנצח! כן, אתם תהיו ממש אלופים בטיולים, סיבובים בחלל. סיבוב מסתיים ברגע שכל השחקנים הגיעו לאיזשהו יעד מסוים, חלק מהשחקנים התרסקו או שכולם התרסקו ואף אחד יותר לא יכול לשחק, לכן נתחיל את הסיבוב הבא. ברגע שנסיים את הסיבוב השלישי, כולם חושפים את האסטרואידים, סופרים את הנקודות, ואנחנו יכולים לראות מי מנצח. המשחק הזה מאוד מותח, ואנחנו כל הזמן חושבים שאנחנו מנצחים, ופתאום יוצא לנו תקלות והוא משנה לנו את התוכניות. Pressure luck מאוד טיפוסי, יש כאן דרך שצריך ללכת ולעבור, ואנחנו לא יודעים מתי תבוא התקלה הבאה. אז גם את המשחק הזה תוכלו למצוא בחנות שלנו של משחקי הכיף. תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים, וגם תוכלו להיכנס להגרלה שלנו לקבל את המשחק הזה במתנה. אם נגיע ל-100 לייקים, נחלק אחד למשחק הזה לאחד האנשים שיכתבו פה תגובה. אז כן, אתם צריכים גם לכתוב תגובה וגם להיות מנויים של הערוץ. תלחצו למטה על הכפתור ותוכלו להכיר עוד הרבה משחקים טובים, נהדרים, חדרי בריחה וסדנאות יצירה שאנחנו עושים. נתראה בסרטון הבא. ביי.